זמן יש מזומן, קונה כרטיס רחוק מכאן. יפות שלי, מה קורה כאן? באתל, איך אני שמחה שאהבתם את הסרטון הקודם שלי. טוב, אני כאן בדרך לעבודה בפקקי בראשון לציון, ורציתי לתת לכם איזה כמה טיפים ככה שיהיה לכם שבוע נחמד. טיפ ראשון, יפות שלי, מבאתל אליכם באהבה. תפסיקי חיים שלי להקטין את עצמך לפני שאחרים מספיקים. שמעת אותי? טיפ שני, נשמה יפה שלי. דעה שקטה זה לא אומר דעה חלשה. טיפ 3, מראה לא נועדה לביקורת אלא לנוכחות. טיפ 4, חיים שלי כפרשים דורה של באתל, מי שלא אוהב את האור שלך הוא לא הקהל שלך. יאללה, וטיפ 5 ואחרון, יפה שלי, ביטחון נבנה מפעם לפעם ולא ביום אחד. יפות של באתל. סיבוב באוטו שלי. את לא באת להיות חביב החיים שלי, את באת להיות את, הבנת אותי? תשמרי את זה נשמה, שלחי לבסטי שלך, ושיהיה לך יום נפלא, באתל אוהבת אותך.